אני בדרך לבת גלים, מקום שכזה יש רק בסרטים, השמש נושקת לעננים, אני והטבע מתמזגים, תחושה אדירה מתפשטת בפנים. בת גלים נוסדה בשנות ה-20 של המאה הקודמת על ידי תושבי זיכרון יעקב. זו שכונה ייחודית ומיוחדת בחיפה ובארץ בכלל, בה ההר נושק לים ותושביה פעילים במיזמים שונים לטובת המקום. במגזין אישי זה שהכנתי בשיתוף פעולה עם חברתי רחל מרבך, נכיר במקצת את בת גלים. זו שכונה יפהפייה שבה כל אבן מספרת היסטוריה. בת גלים הייתה מיושבת על ידי ערבים וטמפלרים. התושבים היהודים בנו אותה כעיר גנים, הבתים נבנו לאורך החוף קרוב לים עם חצרות משק. שכונת בת גלים הייתה בוסתנים ערביים של אפנדי אחד, שממנו קנו כ-120 חלקות, ועליהם הקימו ראשוני השכונה אנשים עמידים את הווילות שלהם, את הבתי משפחה, עם משק עזר קטן על ידה. אני זוכר שבבת גלים לא היו כבישים, הכל היה חול, ואנשים בבנו לאט לאט את השכונה. החומרים שהיו מגיעים לבת גלים, היה לנו עגלון אחד, שמו היה גניצוצקי, והעגלון הזה היה מביא את החומרים לבנייה בשכונה. בנוסף לגניצוצקי העגלון, הביאו חומרים גם בדרך אחרת. במקום הזה הגיעו הרכבות מעתלית, שהביאו איתם אבנים שנחצבו שם לבניין נמל חיפה, ועברו במקום הזה לכיוון ההוא ועלו על שובר הגלים ופרקו את האבן שהם הביאו איתם ברכבת. אני זוכרת שאנחנו טיילנו במדרכה הזאת, מדרכה קצרה מאוד עם מעקה, ממש הגיע עד הבית. מה אתה יכול זוכר מילדותך פה? המדרכה שאת מספרת עליה, נשק אליה חוף ים צר, שבאוזני הערבים הוא נקרא מדרב אל רמל. זאת אומרת, מקום שהחול מתאסף. כאן התאסף חול הים, שאותם הם לקחו לבניין הבתים הראשונים. המתיישבים הראשונים היו אנשי פיקה, תושבי זיכרון יעקב ועולים מגרמניה, שבנו את הקזינו ומשכו תושבים על ידי הקמת בתי עסק. בשנת 30-35 התחילו כבר, למשל, אמרו, אתה תקבל מגרש, תבנה חנות מכולת. אז הוא עשה חנות מכולת וקיבל מגרש בחצי חינם. ככה זה הלך בזמנו, על מנת לעודד אנשים לבוא לשכונה. היזמים של הקמת הקזינו היו חברה של בונשטיין, טייכר וביגר. הם היו קצבים, והם החליטו שצריך לפתח את בת גלים, היות ובת גלים הייתה העילית שבעילית של העיר. הם כמובן גרו בבת גלים. הם גרו כולם בבת גלים. כוונת היזמים הייתה להקים מרכז בילוי ומפגש, לאו דווקא למטרות הימורים. לא היה שום דבר במובן של הימורים. לא היו הימורים. למה זה נקרא קזינו? זה היה בנוי על חוף הים בצורה של קזינו, וקראו לזה שיבואו. למה קראו? זה היה מקום בילוי נהדר, מקום בילוי גם אלגנטי. היה מפגש בין התושבים הערבים והתושבים היהודים, העילית, שקשה היום לתפוס את זה איך שזה היה בימים ההם. אנשים ממחטת הכרמל, הנוצרים במיוחד, היו באים להיפגש איתנו עם הצעירים. בשנת 1945 החלה לטפטף עלייה בלתי חוקית שנקלטה בעין יפה על ידי תושבי המקום. באחת הלילות הגיעה לסביבות חיפה אונייה והביאה קבוצה גדולה מאוד של עולים. העולים קפצו מיד למים והתפזרו פה בשכונה. כל משפחה לקחה איתה הביתה כמה עולים והחביאה אותם. חלק לדאבוננו נתפס על ידי הבריטים כי האונייה נכנסה לתוך המחנה הצבאי.
במלחמת השחרור, בת גלים הייתה מנותקת משאר חלקי חיפה. נכנסו לשכונה במשוריינים דרך מערת אליהו. הרבה עבר על בת גלים במשך שנות קיומה. כיום קיימת בה תנופת בנייה, בתים חדשים, רכבה לי מסעדת יוטבתה, קזינו שמחדשים אותו, מפתחים עסקים בטיילת החדשה, ומה בהמשך העתיד יגיד. תושבי בת גלים הקימו פורום כדי לשפר את איכות החיים של תושבי בת גלים, ומאז החלה הפעילות. זהו מקום לידתו של פורום בת גלים, לפני שנתיים, יולי 2002. בת גלים היא פנינת טבע שהוזנחה במשך שנים. התמריץ להקמת פורום בת גלים היה סגירת חוף רחצה לתושבים. יזם אותו אחראי על חופים בעירייה. נוצר חוף נפלא, חוף שקט, חוף סגור, חוף בטוח, עם מדרגות שיורדות, שהמבוגרים שבינינו נהנו מהחוף הזה. אבל בחלוף חודשים נסגר החוף ונמנעה גישת תושבים למים. אנחנו הגבנו בצורה ספונטנית, הפלנו את הגדר. לבסוף החליטו התושבים לפעול בדרך חוקית והקימו את פורום בת גלים, שמתכנס פעם בשבוע ודן בבעיות השכונה. קזינו, דיברתי עם הנציג של הבעלים. הם מינו אדריכל שבודק כי הם רוצים מלון. האינטרס שלנו הראשוני זה קודם כל להפסיק את ההזנחה הזו. שיבנה מה שלא ייבנה, אבל לא ייתכן שהדבר הזה ימשיך להיות כפי שהוא. יש סחבת, ראש העיר חושב שהכדור כרגע לא במגרש שלו ואומר לנו שוב להתאזר בסבלנות. אנחנו רוצים לוח זמנים עד מתי הוא נתן לו לתת את התשובה ועד מתי בכלל הוא יוכל לשבת על הגדר ולתת לדבר הזה לקרין הזנחה ולקלקל לנו ולכל העיר. זה לא המקום היחיד שמקלקל את מראה השכונה. בת גלים משופעת בבתים עם ערך היסטורי שיכלו לשמש בארצות מתוקנות כמוזיאונים, ופה משמשים כמאורת סמים ומסתור למחוסרי בית. יש לך פה את בית כספי ובית רוזנפלד, אלה אנשים שהיו שמנה וסלטה של חיפה. אהרון רוזנפלד היה קונסול כבוד של בלגיה. ביתו היה אחד הבניינים היפים והמפוארים בבת גלים. בניו תרמו אותו לעיריית חיפה. לפני שנתיים, כשהפורום התחיל לפעול, לפחות המרפסת הייתה פנויה ואנחנו קיימנו פה פעילויות. כצוואתו של רוזנפלד המנוח שהוריש את זה לטובת הציבור. אני רואה מה שקורה לבית היום ומאוד, הלב מאוד כואב. אחת המטרות העיקריות של הפורום זה לשפר את איכות חיי התושבים. יש לנו פה תחנת שאיבה של ביוב שכנראה זה של כל האזור, שמיקמו בדיוק בכיכר הנחמדה הזאת שהייתה פעם כיכר חמד, פה בלב שכונה של בתים שגרים פה דיירים. אני פניתי במכתב לעירייה והם הגיעו פה לבדוק מה קורה. מה שקרה, כתוצאה מהתלונה שלי, הם סתמו את המערכת הישנה שהייתה פתוחה לאוויר, וכעת המערכת החדשה עם הניטרול עובדת, משפיעה, עוזרת, אבל לא מספיק. וזה לא המפגע היחידי שממוקם ממש מתחת לאף. יצור המפלצתי הזה שיש לנו פה, שזה שנאי מתח גבוה, איפה שאנחנו כרגע עומדים, יש פה קרינה שהיא מסוכנת לאנשים. יש פה בעיה לכל האנשים שעוברים פה, וזה אזור שעוברים פה הרבה אנשים, ולאלה שגרים פה זה בעיה חמורה, כי הם גרים פה כל הזמן. ישנם בבת גלים גם דברים חיוביים רבים, והפורום מנסה להשתמש בהם לקידום השכונה והאנשים שגרים בה. יש לנו הון אנושי בבת גלים והון תשתיתי שאין לשכונות אחרות, כמו מרכז רפואי רמב"ם, כמו בית ספר לרפואה של הטכניון, כמו הנמל, כמו הרכבת. אנחנו לא מסכנים, ואנחנו עושים עכשיו לקשור את הקשרים עם השכנים הטובים האלה שישנם פה בבת גלים. בית חולים רמב"ם עם בית ספר לרפואה הסכימו לשתף פעולה עם הפורום, לתרום את האולם של בית ספר לרפואה לטקס חגיגי של בית ספר עלייה, ובעתיד
לשתף נוער בפעילות בית חולים. הפורום מארגן גם שוק קהילה פעם בחודש לרווחת התושבים. דבר טוב כנראה שעושים לנצרכים, וגם נחמד. דבר טוב למי שצריך. במרכז הקהילתי יש פעילות מהגיל הרך ועד הגמלאים. אנחנו יוזמים קבלות שבת פעם בכל חודש, בשבוע הראשון של החודש. שבת שלום לכל תושבי השכונה, ואני מקווה שככה אנחנו נוכל להשתלב בפעילות קצת יותר אינטנסיבית. היום יש קבלת שבת, שזה מסורת שכונתית מזה כשנתיים. זאת פגישה של כל הקהילה, מילדי בית הספר, תנועת הנוער, ההורים והמבוגרים, והפעם אנחנו עושים את קבלת השבת עם פתיחת עונת הרחצה. בחורף זה מתקיים במרכז הקהילתי, והיום אנחנו נהנים ממזג האוויר בחוץ. קוראים לי מישל כהן, אני תושבת בת גלים כבר 35 שנה. יש לי גם שתי בנות שגרות פה, ואנחנו בפורום מנסים להחזיר לבת גלים את הימי זוהר שלה ולהפוך אותה לשכונה לדוגמה. מאז ששודרה הכתבה בשנת 2004, לא הכל תוקן. הקזינו עדיין עומד בשיממונו. אמנם הבטיחו להקים כאן מלונית, לשחזר את חזית הבניין, אבל כפי שאתם רואים, רק השלט קיים. עמוד מתח גבוה והביוב עדיין נמצאים כאן, אבל טיפחו את הכיכר מסביב. אבל יש גם הישגים, למשל בית רוזנפלד. אבא שלי המנוח הלך לראש העיר ועשו עסקה. אחרי 120 הבית עובר לרשות עיריית חיפה, וכך היה עד שהצלחנו להוציא את הבניין הזה לרשות האגודה למען הסרטן, שאני מקווה שיעשו משהו פרודוקטיבי שם. בית רוזנפלד משמש כיום מקום מפגש לחולי סרטן. כדי לעודד ולאסוף תרומות לטובת האגודה, נערכה בחצר הבית מכירה פומבית של כלים, ציורים ועתיקות. עוד 2,500 שקלים. יש לנו פעם ראשונה, ככה, 600 שקלים פעם שלישית. האגודה למלחמה בסרטן פועלת ללא כוונת רווח על מנת להקל מצוקותיהם של חולי הסרטן בישראל. הכוונה היא לגייס כספים מן הציבור בדרכים נוספות מעבר לדרך הידועה ומוכרת לכולנו של מבצע קש בדלת, שהוא מבצע חד שנתי. אנחנו מקווים שמכירה פומבית שבה אדם רוכש מוצר ומרגיש גם שהוא תרם לאגודה וגם מקבל תמורה כלשהי עבור כספו, כך נוכל לגייס כספים נוספים. יש מישהו שנותן משהו קרוב לזה? לזרוק מספרים. המאבק שמתנהל בימים אלו, בסל התרופות של מדינת ישראל, משרד הבריאות, יהיו כל התרופות שהחולים זקוקים להם ולא יצטרכו לשלם מכספם עבור אותן תרופות. כמובן, המטרה היא קדושה. 500 שקלים יש לי מניסי מידן. 600. מי נותן 600? באתי להשתתף היום בבחירה פומבית של האגודה למלחמה בסרטן. ידוע לי שהם עומדים להקים כאן הוסטל לחולי סרטן, שזה יהיה כאן חדרי מנוחה וחדרי טיפול. בין תורמים אחרים גם אני תרמתי יצירת אומנות, ואני נמצא כאן גם כדי לקנות ובכך לעזור להם במלאכת הקודש שהם עושים.
הבית הזה משמש כמרכז הצפוני של האגודה למלחמה בסרטן. אנחנו בעצם נותנים מענה לכל החולים ובני המשפחה שלהם מאזור הצפון. בבית הזה נערכות קבוצות תמיכה. אנשים מגיעים לכאן מדי יום לחוגים שונים. החוגים מכוונים לחולי סרטן בלבד. והמדריכים שנמצאים כאן מבינים את הקשיים שלהם ואת הבעיות שהם נתקלים בהם, ולכן גם השיעורים הם בהתאם. מי שמתקבל זה אנשים שבעצם נמצאים בשלב של המחלה במשך הטיפולים שלהם, ועד 3 שנים מיום סיום הטיפולים. אני חולת סרטן מזה 14 שנה, ומאז שהאגודה למלחמה בסרטן עברה הנה לבת גלים, לבית רוזנפלד לשעבר, אני פעילה בכמה מהחוגים שלה. אנחנו לומדות עיסת נייר, כמו בובות מנייר, אנחנו לומדות ציור על משי, ציור על עץ וכדומה, ולאחרונה אנחנו גם בסדנה לבריאות, שבה אנחנו לומדות מדיטציה, דמיון מודרך, מדברות על המחלה, עם העובדת הסוציאלית של המקום. בפעילויות שיש פה, יש קבוצות תמיכה, קבוצות מידע, פעילויות גוף נפש, קבוצות תמיכה לשכולים, שבני הזוג שהם נפטרו מסרטן, ימי עיון קטנים פה באזור, גם הבית נותן מענה לפעמים לאנשי מקצוע שרוצים הרצאות בתחום הסרטן, גם להשערה, גם אפידמיולוגיה וגם ידע מקצועי. האם כל חולי סרטן שרוצים יכולים לבוא לכאן? כמובן. הם מקבלים כאן מענה אם יש להם איזה שאלות או טענות לכל מיני גופים שלא עוזרים להם, או שהם נופלים בין הכיסאות בפנייה שלהם לנגיד ביטוח לאומי או לקופות החולים, ואנחנו כאילו הכתובת האחרונה שלהם, ואנחנו משתדלים לעזור להם ולענות להם על כל הבעיות שהם נתקלים בהם. יש פה קבוצה של נשים שבאו להיעזר, והיום הם הפכו להיות מתנדבות שלנו, והם מסייעים לנו, כי יש פה גם גברים, לפתח פעילויות במקומות אחרים, ולהוות מקור תמיכה לחולים חדשים. המשוב שאנחנו מקבלים הן מהחולים והן מבני המשפחה הוא חיובי ביותר. אנחנו נשים שמאוד נקשרנו אחת לשנייה, ובאמת לא מדברות על המחלה, אלא במקרה שמישהי חלתה או נמצאת בטיפול, וזה מאוד מעודד ומלבב. אני בחבורה הזו הכי מבוגרת, וכשבהתחלה הציעו לי ללכת לקבוצות תמיכה, אז אמרתי, מה אני צריכה להיות עם חולות ובזה. לפה סחבה אותי חברה, ואני רוצה להגיד לך שהן בריאות בנפשם בצורה שאני לא מכירה אנשים בריאים שכל כך הם בריאות. החוג הזה הוא מאוד מרגיע, הוא מאוד תורם לנו מבחינת השקט הנפשי שאנחנו זקוקות לו, ואני רוצה להגיד שאם לא היה המקום הזה, היינו צריכים לייצר את המקום הזה. זה מקום מיוחדת בשבילנו, אז זה באמת עזרה לי עם המצב שלי. המקום הזה נותן לי בית שני, שאליו אני באה ושוכחת מהמחלה שלי. הבזאר הקהילתי חי וקיים במבנה מסודר, הודות להתמדתה ומסירותה של עליזה שקולניק וצוות מתנדבים מבת גלים. מה גורם לך להתמיד בעבודה הזאת? קודם כל אנחנו נהנות. אנחנו גם עובדות קשה, אבל אנחנו רואות את השמחה שזה גורם לאנשים. אנחנו רואות פה את הערך של המפגש הקהילתי. מלבד זאת, כמובן שזה גם עזרה לנזקקים, אבל מגיעות אלינו גם נשים מכובדות ומוצאות פה וינטג', אז אנחנו נהנות. הגינה הקהילתית מחדשת את פניה מאז שצילמנו בשנת 2010.
גר פה בשכונה בבת גלים, ואני אחראי על הגינה הקהילתית שיש בשכונה פה ברחוב החיל. אני עובד מטעם עמותת גלים, במטרה לקדם סולידריות חברתית וחינוך לקיימות, מה שנקרא, וקהילתיות. חברי עמותת גלים הם מתנדבים, סטודנטים, נערים ונערות, תושבי בת גלים והסביבה שקיבלו על עצמם את הפעלת פרויקט הגינה האקולוגית. הרגשנו שהחיבור שלנו לשכונה והעשייה הקהילתית בשכונה יכולה לקבל תנופה אם יהיה איזשהו מקום פתוח שבו גם משפחות צעירות עם ילדים קטנים יכולים לבוא, איזשהו מקום לנפוש. הגינה זה בעצם שטח שקיבלנו אותו, העמותה קיבלה אותו מהעירייה, והמטרה שלנו היא להביא כמה שיותר אנשים מהקהילה לעבוד פה עם האדמה. ואנחנו מתכוונים להתחיל ימים קבועים שיהיה מישהו אחד אחראי, מתנדב, שאחראי להפעיל, לפתוח את המקום, להוציא ציוד לאנשים שרוצים לבוא. כבר היום אנשים באים, מביאים לנו שתילים, לפעמים עוזרים קצת. ואחד הרעיונות המרכזיים שאנחנו מנסים לקדם בגינה זה לגדל הכל, החל מצמחי נוי, דרך ירקות, דרך עצי פרי שאפשר לראות פה ליד, ללא רעלים, בצורה טבעית לחלוטין, כמו שהטבע התכוון. כך אני מאמין שגם לעין זה הכי אסתטי. הפרויקט הזה התחיל עם קבוצת ילדים שיושבת פה לידי, שזה ילדים בכיתה י' שצריכים לעשות במהלך השנה מחויבות אישית. והגענו לאיזשהו הסדר עם הבית ספר, שבמקום מה שהבית ספר מציע, הם יגיעו אחת לשבוע לעבוד וללמוד בנייה מחומרים ממוחזרים בצורה אקולוגית. שלום חבר'ה, הייתי רוצה שנתחיל היום לעשות תכנון של הספסל, ממש לצייר על המלט הלבן מה אנחנו רוצים פחות או יותר שיהיה, ואחר כך נתחיל להדביק חרסינות, נראה איך יתגלגלו דברים היום. הספסל עשוי מכל מיני צמיגים, בקבוקים ורשתות, משהו שמחזיק את הספסל ומבטון. לפני שבועיים עשינו סקיצה על דף נייר ומה אנחנו מתכננות לעשות על הספסל עצמו, ועכשיו אנחנו מדביקים את כל הפסיפס וכל הדברים האלה. מה שאנחנו מתכוונות לעשות זה ים ושמש ועצים, כמו גן עדן בערך. את התנדבת לכאן? כן. למה? דבר ראשון, כי כאילו יש לנו בבית ספר גם מחויבות אישית לכל כיתות י', זה דבר ראשון, ודבר שני, למה לא לעזור לסביבה? כל הנושא הסביבתי, אקולוגי, מאוד מאוד נגע לליבי ועניין אותי, והרגשתי שזה איזושהי שליחות, שזו דרך להציל את העולם, אם אני אשתמש במילים עדינות. עומר גם מדגים לנו דרך נוספת שבה תושבים יכולים לתרום לגינה הקהילתית על ידי הפרדת ההשפעה הביתית. בניגוד לדשנים הכימיים, הקומפוסט הוא הדשן הטוב ביותר, החומרי הזנה הטובים ביותר שיש לקרקע. זה בעצם כל השאריות מזון והפסולת האורגנית שאנחנו מייצרים בהשפעה הביתית שלנו. אנחנו חילקנו לתושבים בשכונה מנפחים כאלה, שמפרידים בעצם את הפסולת הרטובה מהפסולת היבשה. וככה אנחנו מביאים את זה לגינה, וכאן הקומפוסט מתבשל, כשהשלב הסופי נראה כך, ממש כמו אדמה. להראות לכם איך אפשר לעשות שימוש חוזר בקרטון ביצים. דרך כלל אנחנו זורקים את זה לפסולת הרגילה. מה שעשינו כאן, אני צריך קצת לחפור כדי שיראו את זה. לקחנו את החלק התחתון של הביצים והשתמשנו בזה כמצע לזרעים. היתרונות של הקרטון ביצים זה שהשלשולים מאוד אוהבים אותו, והשלשולים באים מלמטה ומפנים מקום לשורשים של הצמחים וגם מייצרים בשבילם מזון. בעצם מתחכים את האדמה וזהו, מכסים קצת בדשא גזום, זורעים יחד עם הקומפוסט, בתוך הקרטון, את הזרעים, וזהו, יש לנו מצע לשתילה. חברת אורנג' בשיתוף עם תושבי בת גלים ארגנו יום פעילות בגינה. אנחנו הולכים להפוך את הגינה הזאת לפנינה, לדבר הכי יפה שנמצא בבת גלים.
בבת גלים חיים אומנים רבים. במשך השנים הכנו המון כתבות עליהם. אחדים מופיעים בכתבה שצילמנו בסוכות 2010 באירוע בת גלים פור ארט. יוזמה תרבותית חדשה בבת גלים, פסטיבל אומנויות בית גלים. האירוע משלב תצוגה של יצירות אומנות פלסטית, שירה, מופעי רחוב וסיורים מודרכים בשכונה. אדם בונה ביתו בדם ויזע, לילו ויומו, בסוכה זה ממש מן רגע, חרב, כן חרב עולמו. אנחנו מעבירים חוויה על ידי אומנות אחרת, ככה שאנשים שגם יגיעו יהיו גם שמחים. היום יהיו פה כמה קבוצות, תהיה הקבוצה הזאת, איך קוראים לכם? תיאטרון הקפלה. תיאטרון הקפלה, יהיו להקת סמבה ו4 להקות רוק מקומיות של ילדים שגדלו פה בבת גלים. עוד שנה, כמו גלגל ענק. כאן בסדרה, כמו שהיה קיוסק פעם, אנחנו החלטנו שבמקום שיהיה קיוסק מכוער, שלפחות יהיה גרפיטי יפה. אני נכנסתי לפרויקט הזה ביוזמתו של המפיק שמעון אלון, מטעם עיריית חיפה. בת גלים היא ממש אוצר טבע פה בחיפה, גם מבחינה אנושית וגם מבחינה גיאוגרפית. יש כאן מגוון עצום של אנשים יוצרים, אמנים, הרבה מאוד להקות רוק של חבר'ה צעירים כאן. אנחנו פותחים תערוכות של 12 מרכזים בבת גלים, 7 מהם בתים פרטיים ו5 מבני ציבור. בתערוכות האלה משתתפים 46 אמנים תושבי בת גלים ו5 מהם אמנים אורחים. בת גלים במוקד אמנותי ותרבותי שאליו יגיעו מכל רחבי הארץ. אני ילידת חיפה ואני גרה יותר מ-30 שנה בבת גלים. אני מציירת הרבה שנים, התחלתי לצייר בשמן לפני כ-15 שנים והגעתי לצבעוניות שרציתי בשלוש שנים האחרונות. יש פה בעצם 2 קבוצות פחות או יותר, כשקבוצה אחת שקשורה לגסיסה של אמא שלי, שכדי לעבור אותה, רשמתי אותה, ואחר כך העברתי את זה לציורים, והקבוצה השנייה, זה כל האנשים עם הכובעים. אין שום מקום יפה כמו בת גלים של לעשות את האירוע של בית פתוח. העברתי לעירייה את הרעיון, והם לאט לאט התמיעו אותו, ובאמת הוציאו אותו לפועל בצורה מאוד מאוד יפה. פניתי למספר אומנים ושאלתי אם הם יהיו יכולים להשתתף. והצטרפו עוד ועוד אנשים שרוצים להציג, והסתבר שבת גלים מלאה אנשים שעוסקים באומנות. מה שיצאתי לפנסיה, התחלתי תחביב של ויטראז'ים. זה תחביב שמאוד מוצא חן בעיניי, כי הוא מאוד צבעוני, הוא מעביר תאורה, פשוט זה כיפי לעבוד. אני חי בשכונת בת גלים כבר כמה שנים. אני מצייר בעיקר נופים בשכונה, גם אנשים בשכונה. אני מצייר בעיקר בצבעי שמן, גם בצבעי מים. קהילת הצעירים זו קבוצה שהתארגנה פה בשנים האחרונות. חברים שהתאגדו מכל מיני מקומות יחד לבת גלים. כולנו גרים פה בשכונה. הקמנו מרכז נוער למוזיקה ולקולנוע, בשיתוף פעולה עם העירייה, עם רשות הנוער והצעירים, בית חם, בית שני כזה, שאפשר פשוט להיות בו במקום להסתובב. התערוכה של בתים פתוחים, בינתיים זה נראה כהצלחה מסחררת, היו פה אלפים בשכונה ואנשים פרגנו מאוד. היה פה פשוט אווירה מיוחדת וזה מאוד מחמם לשמוע את התגובות האלה.
במסגרת פסטיבל האומנויות נערך ערב חגיגי בבית סקנדינביה בבת גלים. האירוע הזה הוא דבר שצמח מהקרקע. זאת שכונה שיש לה ועד פעיל, אנשים יוצאים מן הכלל שחיים את השטח הזה והם עושים את עבודתם ללא לאות ואני מצדיע להם מכל הלב. הקומבינציה הזאת יצרה עכשיו אירוע שאנחנו הופכים אותו לקבוע. פיני ויינברג, פסל ומשורר, פתח את ביתו המיוחד לשירה בציבור. הבניין הזה היה לפניי, הוא יהיה הרבה אחריי. זו תחנת קמח טמפלרית, נבנתה משוער 1872, והיא שירתה את כל האזור. אפילו מזיכרון היו בהם לטחון חיטה. אני חוטא בכתיבה, הוצאתי ספר שירים גם, שקוראים לו ליצן מת מצחוק. היום ערב שירה בציבור. קודם כל שירה זה דבר יפה. כל דבר שמעשיר את הנשמה זה יפה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. תספרי קצת, איך הגעת לעשות דברים כאלה נפלאים? ממה זה התחיל? אני מורה, ויש לי חופש חודשיים בקיץ. והחלטתי לעשות מוזאיקה שהיא לפי דגם של איזשהו שטיח שיש לי. ואז התחילה מלחמת לבנון השנייה. ופתאום נוצר זמן שבו חוץ מלהאזין לרדיו ולעשות מוזאיקה, אי אפשר היה לעשות שום דבר. ומאז אנחנו במשפחה קוראים לזה הקיר של המלחמה. אני לא קוראת לעצמי אומנית. ובהוראה שלי זה מה שאני מלמדת תלמידים לראות ולהבין ולפענח, להיות מסוגל ללמוד את השפה של האומנות. זאת שכונה שכמו שמישהו קרא לה שכונת חיים, שמה שמאפיין אותה זה פסיפס של האוכלוסייה בארץ, ושלא יקלקלו לנו אותה. אני גדלתי בבת גלים והילדים גם, ובשפת הים פה זה היה מקום המפגש מדי בוקר בבוקר, בעיקר בקיץ. עכשיו היינו פה ברחוב העלייה, היינו בסקנדינביה, היינו גם בסיור ברחובות, המון אנשים היו, ממש קשה היה לשמוע את צבי, הוא הדריך אותנו, ובאמת הזוגות והדברים שניתן לראות אותם, מי שלא מכיר את בת גלים לא משער איזה אוצרות ואיזה תעצומות נפש יש פה לאנשים. זה אומנים בפני עצמם, אחד אחד, וכולם חברו יחד להרים את הפרויקט הזה. במשך 17 שנות קיום טלוויזיה קהילתית זמן חיפה, הכנו המון כתבות על בת גלים, והצטערנו מאוד שלא יכולנו לשדר את כולם. תודה ולהתראות במגזין הבא. אני בדרך לבת גלים, מקום שכזה יש רק בסרטים, השמש נושקת לעננים, אני והטבע מתמזגים, תחושה אדירה מתפשטת בפנים. אבל אנחנו לא נוותר, בת גלים לנו תישאר.